כבר מתחילה. מה את כותבת? I love you, אוכל. קודם תכתבי אחר כך תצביעי. דה, תמשיכי לכתוב. דארי. אוי, זה העניין שלי. אני עושה את זה. אבל אז הסרט יהיה ארוך מדי, אני לא אוכל לשלוח אותו. גמרתי. יפה. עכשיו, מה את רוצה שאני אגיד לך? איך כותבים במבה? איך במבה מתחיל במה? ב, ב. ב. H. H? בואו נחשוב. H. ב, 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 ב. מה מתחיל ב? B. B, נכון. גדולה או קטנה? אה, כן. B, קטנה. גדולה. גדולה, נכון. למה גדולה? למה גדולה? כי כל שם מתחיל בגדולה. אוקיי. B. A. A. קטן או גדול? מה שאת רוצה. אמא, נו, די. את יכולה גם גדול, את יכולה גם קטן. אם את כותבת בגדול, את צריכה את הכל אחר כך גדול. תכתבי גדול. בסדר. אבל אני רוצה גם לכתוב כמה היא שוקלת. ואני לא יודעת. כמה היא שוקלת. לא, אבל... אז זה בא. עכשיו, תקשיב. איזה בא, איזה... במה. מה? אם. נכון. עכשיו במ, בא. בי. נכון. גדולה. כן, אם עשית גדולה, אז את צריכה את הכל גדול. ואי. אי. אוקיי. מה כתוב פה? בם, I love you, במבה.